ואמונה יש לה גם כן זמר וניגון המיוחד לאמונה. וכמו שאנחנו רואים שאפילו לאמונת הקום, בדברי תורתם יש לכל אמונה של הקום זמר מיוחד וכו' וכו' וכו'. רבי נחמן אומר, אותו זמר מיוחד לאמונה, אותו זמר הוא למעלה מכל הנגינות וכל הזמירות והניגונים, אבל זמר וכו' וכו'. רבי נחמן בתורה רשפי ב' שמדבר על הנושא של לחפש את הטוב שיש בכל דבר, שם גם רבי נחמן מדבר על הנושא של זמר. רבי נחמן אומר שלמצוא את הטוב שיש בכל דבר זה סוג של זמר. זמר פירושו צורת חשיבה, זה נקרא זמר. הרעיון הוא שהזמר של האמונה, והאמונה פירושו השכל הגדול ביותר בעולם, עוד פעם לא קוראים לזה אמונה, אצל המשוגעים זה נקרא אמונה, אצל החכמים זה נקרא שכל אמיתי, והדתיים זה נקרא אמונה, הם נקראים שיגעון. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, תדע לך שלכל דבר יש זמר, והשכל הגדול ביותר, השכל הנקנה, הוא גם יש לו זמר. מה הכוונה זמר? זמר הכוונה צורת חשיבה, צורת הסתכלות. שאם אתה תלך עם הצורת הסתכלות הזאת, בסופו של דבר אתה תעקוף את כל החוכמות שבעולם, כי הזמר של האמונה הוא גדול מכל הדברים שיש בעולם, מכל הזמר של כל החוכמות שיש בעולם, אז בעצם אתה תגיע לתשובות שבאות מהחלל, אתה תגיע בעצם לשכל, שבו יש תשובות לכל השאלות, גם לאלה שבאות מהחלל הפנוי. זה הרעיון. והכוונה בפשוטו מה שזה אומר, שרבי נחמן במקום אחר כותב שאסור לשמוע נגינה ממנגן רשם. מה הכוונה אסור לשמוע נגינה ממנגן רשם? הכוונה היא שמצד האמת אסור לך להתחבר לשום שכל שקיים בעולם. כי כל שכל הוא בעצם סוג של נגינה. אלא מה? שאי אפשר לא לשמוע נגינה ממנגן רשע, כי המנגן הרשע נמצא בתוך האדם עצמו בכלל, כן? כי השכל של האדם הוא המנגן הרשע. בכל מקרה, בין כך ובין כך, העניין הוא, ולעתיד לבוא שיהפוך לכל המשפה בורה לתוך כולם בשם השם, אז התקיים תבוא את השורי מראש המנה, מראש המנה דייקה, היינו מבחינת אמונה עליונה זו הנ"ל. הרעיון הוא שלעתיד לבוא בעצם, יתגלה הזמר של האמונה. מה זאת אומרת הזמר של האמונה? הכוונה של עתיד לבוא זה לא מה שהטיפשים, הנחמנים, חושבים של למלמל, נחמן, הוא מה הם חושבים שזה הזמר של עתיד לבוא. זה הזמר של הבתי משוגעים, כן? הם ממלמלים מלמולים וחושבים שבזה הם יגלו. הזמר של עתיד לבוא פירושו של עתיד לבוא אנשים יהיו יותר חכמים. התחילו לחשוב בצורה יותר חכמה. שימו לב למשהו מעניין בסיפור. המעשיות בסיפור, על הבעל תפילה, רבי נחמן כתב שהיו 10 כתות, והכת שהיה הכי קל לקרב אותם לאמת, למלך, מי היו? היו הכת של החכמים. עכשיו, מה זאת אומרת? איך הבעל תפילה, לכאורה, יש פה שאלה רצינית. אם יש אפיקורסות שבאות מחל על הפנוי שאין להם תשובה, אז איך הבעל תפילה צריך לקרב את הכת של החכמים? ולא רק זה, רבי נחמן עוד כותב, תדע לך, שאת הכת של החכמים הכי קל היה לקרב. איך זה יכול להיות? ומי היו החברים הכי טובים של רבי נחמן? הכי טובים? האפיקורסים באומן. למה חלקו על רבי נחמן בזמנו? כי אמרו שהוא אפיקורס, מה הוא קשור לאפיקורסים? מה הוא קשור? אבל החברים הכי טובים של רבי נחמן היו האפיקורסים, כי האפיקורסים הם הרבה יותר קרובים לאלוהים מאשר הדתיים. למה? כי הדתיים הם מטומטמים, יש להם את האמונה המטומטמת שלהם, כן? יש להם אמונה מטומטמת, אלוהים זה שכל מאוד גדול, והם נמצאים בתחתית הסולם, בשיגעון. הדרך היחידה של הדתיים להתקרב לאלוהים, זה רק אם הם יהפכו להיות יותר משוגעים ממה שהם. אם הם יצליחו לרדת לקצה האחרון של השיגעון, אז הם יכירו את אלוהים, כן? אבל בפועל זה לא קורה, בפועל הם מנסים את חכמים, והם לא מצליחים. אבל האפיקורסים, הם בעצם הרבה יותר חכמים, הרבה יותר קל לקרב אותם לאמת מאשר את הדתיים המשוגעים. ובסיפור על המעשה מרב ובן יחיד, שם היו הרבה מניעות לבן של הרב להתקרב לצדיק. ומה הייתה המניעה הגדולה מכולם? מה הייתה המניעה? מה היה הקש ששבר על גב הגמל שבגללו הרב זלזל בצדיק? שמה הם חשבו? שהצדיק הוא רשע. כי הסמך בן אמר,
לסמך ממה, היצר רע, אמר על הרב, אמר לו, תקשיב, הצדיק הזה נראית אותו עושה עבירה, מה, אתה לא יודע, הצדיק הזה הוא בכלל רשע, הצדיק הזה הוא חילוני, הצדיק הזה הוא אתאיסט, הצדיק הזה הוא כופר, זה בכלל כפירות מה שהוא מדבר. והם נעדו שזה בכלל היה מהסמך ממה, שזה בכלל היה היצר רע. כי איך רבי נחמן מתחיל בתורה א', רבי נחמן שם כותב, כי היצר רע מתחזה לך כצדיק. היצר רע מתחזה לך כצדיק. זאת אומרת, ועוד בא לך במצוות, אומר לך, יש מצווה, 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 אבל לא, זה לא מצווה, זה בכלל עבירה. המצוות שלכם, של היהודים, שנדמה לכם מצוות, זה בכלל התחזות של היצר רע, כי רק על שם המושאל נקרא תורת השם. רבי נחמן אומר, אסור לך להישאר בחלת מורות, כי אם תחשוב שכבר הגעת, אתה תיתקע בחלת מורות. רבי נחמן אומר, אסור לך להישאר בחלת מורות, אתה צריך לדעת שלמרות שנדמה לך שהגעת, לא ידעת בכלל, אסור לך להישאר בחלת מורות. ומה זה חלת מורות הנמוך ביותר בעולם? התורה של היהודים, כי הדרגה הנמוכה ביותר של עולם העשייה, זה התורה של היהודים, כי על שם המושאל נקרא תורת השם, רק על שם המושאל, וזה הדרגה הנמוכה ביותר שקיימת בספר, זה התורה של היהודים, הדרגה הכי משובשת, הכי רדודה בסיפור. ורבי נחמן אומר לך, תדע לך, שאסור לך להישאר שם, אסור לך להישאר בחלת תמורות, כי אתה בחלת תמורות. למה תמורות? מה זה תמורות? תמורות הכוונה שאתה ממיר, אתה עושה המרה בין דבר לדבר. אתה בעצם לוקח את תורת השם ממש, ואתה ברוב טיפשותך, אתה חושב שהספר שכתב אותו משה רבנו, שהוא בעצם הספר של תורת אלוהים. זה נקרא, לחלת תמורות אתה ממיר קודש בחול, אתה לוקח דברי אלוהים חיים אמיתיים, וחושב בטעות שהספר של המת, משה, כי רשעים בחיים קרוי מתים, אתה חושב שמשה שהיה רשע בחייו קרוי מת, כתב ספר, למה מת? כי אני לא אמא שכל, הוא בחור מסכן, מה לעשות? הלך במדבר, ראה איזה שיח מדבר אליו, מרוב קיבל מכת שמש, מה שנקרא, קיבל זאפ את השמש, וחשב שאלוהים מדבר אליו מהשיח. הוא היה בן אדם מטומטם, כן, לא היה חכם גדול לבחור. ורשעים בחיים קרויים מתים. בכל מקרה, ואתה לוקח את השכל של אלוהים החיים וחושב בטעות שהספר המטופש הזה, החמישה חומשי תורה, אתה באמת חושב שזה השכל של אלוהים, שזה תורת השם? רבי נחמן אומר, זה רק על שם המושאל נקרא תורת השם, כי מחמת שנסתר ממנו תורת השם, לכן אתה חושב שזה תורת השם, שזה נקרא חלת תמורות. זאת אומרת שכל בן אדם שחושב שהחומש זה תורת השם, הוא בעצם נמצא בהיכלי התמורות, והוא תקוע שם. רבי נחמן אומר, צא מהיכלי התמורות, היצר רע מתחזה אליך כמצוות, הוא רק גורם לך לחשוב שהתורה שלך זה מצוות, אבל זה בעצם שיא הסתנה. התורה של היהודים זה שיא הסתנה, זה הכפירה הכי גדולה. במקום להבין שהכל אחד מוחלט, ושאין הבדל בין יום כיפור לבין יום ראשון, יום שלישי, יום רביעי, ואין הבדל בין קודש לחול וכו' וכו'. במקום זאת, בשם אלוהים אתה עושה את שיא הכפירות והפיקורסות. לא הגיוני. ובכל מקרה, לעתיד לבוא, יתגלה הזמר של האמונה. מה הכוונה יתגלה הזמר של האמונה? הכוונה היא שלעתיד לבוא בעצם תתחיל להיות צורת חשיבה חדשה בעולם. צורת חשיבה חדשה. התחילו לחקור, התחילו לבדוק, ולכן הקאט של החכמים היא הייתה הקאט שהכי קרובה. תזכרו כי את הקאט של החכמים היה הכי קל לקרב אותם למלך. כי מה שרבי נחמן לא סיפר, שגם את הקאט של התפילה, גם אותם היה צריך לקרב אלוהים, כי הם רק ניסו להתקרב. אבל מתוך כל העשר קטות, את הקאט של החכמים היה יותר קל לקרב לאלוהים מאשר את הקאט של הקאט של הבעל תפילה. כי, ולכאורה יש פה שאלה, שאמרנו, איך הוא צריך לקרב אותם? הרי יש שאלות שלהם תשובה. אלא שיש את הזמר של הצדיק, את הניגון של האמונה. זאת אומרת שהצדיק יש לו שכל מסוים, צורת חשיבה מסוימת, שבאמצעותה הוא יכול להוביל את החכמים לראות את האמת. כי אלוהים ברור שזה אמת, כן? זה לא בית משוגעים. והזמר של האמונה, הכוונה הזמר של השכל האמיתי, הוא יתגלה לעתיד לבוא, אנשים יותר חכמים, ואז ממילא הם יצליחו להתקרב לאלוהים האמיתי, שהוא ברא את האלוהים של היהודים, ולכן רבי נחמן בתורה ו' כותב, שלעתיד לבוא אנשים יחזרו בתשובה על זה שהם הגשימו את רוממותו יתברך. זאת אומרת, הם תפסו את אלוהים בצורה מעוותת. הם חשבו שיש אלוהים, אבל הם הבינו אותו בצורה מעוותת.
ולעתיד לבוא הם יבינו מי ברא את אלוהים, ואז בעצם הם יקלו מי זה אלוהים האמיתי. בעצם הם לא יבשימו את אלוהים, הם יתייחסו לאלוהים בצורה אמיתית יותר. וזה אז השיר משה, ואמרו חכמי זכרן ברכה, שר לו נאמר על הישיר, מכאן את חיית המתים, כי כל השירות וכו' וכו' אצל משה וכו'. ואז על ידי זה רבי נחמן בעצם מסביר את הפסוק, ויאמר שאנחנו באות ו', תורה סמך חלק א', תורה סמך ד', אות ו'. וזה ואמר השם משה בועל פה, כי אני אכבט את ליבו. הוא בחינת חלל הפנוי, כי פרעו לשון ביטול, מלשון תפרו את העם. זאת אומרת שאלוהים מה אמר למשה? מה אלוהים אמר לדעת? אמר לו, בוא אל פרעה, תחקור את הנושא של חלל הפנוי, תבוא אל פרעה, כי אני אכבדתי את ליבו. אתה עכשיו צריך לגלות את השכל האמיתי, בן אדם צריך לחקור את החלל הפנוי ולגלות את השכל האמיתי שיש מאחורי הסיפור של החלל הפנוי. בוא אל פרעה. שפרעה בטל ובטל מכל ביטחון, ושם בחלל הפנוי יש כבדות לב וכו' וכו'. ואי אפשר למצוא שם מחמת שפילה לקוטו, אבל יש לך לבריאה, אבל כן, ואומר השם משה בו, שמשה דייקה יבוא אל פרעה מבחינת החלל הפנוי, כי אסור לכנוס לשם, כי מבחינות משה, רבי נחמן אומר, תנסה להיכנס לשם עם השכל האמיתי, זאת אומרת, תנסה להיכנס לשם מתוך חיפוש האמת ולא מתוך רצון לצאת צודק. כי אם אתה תרצה להישאר צודק, למרות שמצד האמת זה לא משנה, אם תיכנס לשם בכל כוחך, בסוף תצא צודק, היא תגיע לאמת, כן? הרעיון הוא שתנסה להיכנס לשם עם הבחינת משה שיש בך, כי כל תחיית המתים, פירושו, לא שמתים יקום מהקברות, כן? זה המשוגעים חושבים שהמתים יקום מתחילו לדבר איתם, רבי נחמן אמר, לא, גם משיח עצמו ימות, אל תדאג, ימות, ימות, לא תחיית המתים ולא נעליים, רבי נחמן אמר, תחיית המתים, הפירוש הוא שהשפלות שבך תחיה, הבחינת אין סוף שבך תחיה, המשה שבך יחיה, המחוקק, הרמ"ח, מחוקק במטרי הרמ"ח, רמ"ח איברים, משה. רבי נחמן אומר, השכל הגדול שיש בך, שמסוגל להבין שדבר מפוחו זה אחד, הוא יחיה. וזה נקרא תחיית המתים. ולכן רבי נחמן אמר, שרק מי שיודע לצמצם את האור ממאות לאלפים, רק הוא יכול להחיות מתים, כי הוא יודע מה הוא מת. מה זאת אומרת הוא יודע מה הוא מת? כי חבורת מטומטמים שיש פה בכדור הארץ, הם חושבים, שבן אדם בלי גוף הוא מת. כן, זה מה שהם חושבים, כי השכל שלהם מאוד מצומצם. אבל רבי נחמן אומר, מת פירושו דבר שמנותק ממקור חיותו. מת פירושו כאשר האפשרי המציאות מנותק ממחויב המציאות. זה נקרא מת. ותחיית המתים פירושו שאתה מצליח להבין שהאפשרי הוא בכלל בחינה אחת עם המחויב. כאשר אתה מצליח לכלול את הבריאה בשורשה, זה נקרא תחיית המתים. כי רבי נחמן אמר, שרק מי שמגיע לשכל הנקנה, רק הוא חי חיים נצחים. כי הדתיים הטיפשים חושבים, שלעתיד לבוא קום בתחיית המתים יחיו חיים נצחים. ורבי נחמן אומר, לא, חס וחלילה, חיים נצחיים יש רק להשם יתברך. רק הוא חי חיים נצחיים, אף אחד אחר לא חי חיים נצחיים, רק אלוהים חי חיים נצחיים. ואיך תזכה לזה? על ידי שתיכלל בו, רק אם אתה נכלל בו על ידי הדעת אותו יתברך, רק אם תמצא תשובות לשאלות של החלל הפנוי ותיכלל בו על ידי הידיעה אותו יתברך, רק אז תחיה חיים נצחיים. זה נקרא תחיית המתים. תחיית המתים הכוונה שתקבל את השכל העליון, ואז ממילא אתה תחיה לנצח, כי אתה יודע מי אתה באמת. ואם אתה יודע מי אתה באמת, אז ממילא אתה חי לנצח. למרות שאתה תמיד חי לנצח, כי אתה רק לא יודע שאתה חי לנצח, כי הכל כבר עכשיו לך, אתה רק לא יודע שזה חי וכו' וכו'. וזה כי אני חבדתי את ליבו ואת לב עבדיו. עבדים מבחינות ההקדמות של כל החוכמות, כי כל חוכמה יש לה הקדמות, והם נקראים עבדים ומשמשים לחוכמה, אנו שכל החוכמות והקדמות מחלל הפנוי יש בהם כבדות שנשארים בקושי הקלה. ולכן רבי נחמן אמר שיש התבוננות כזאת שצריך כל הון דעלמא. דהיינו, ורבי נחמן שם מבאר שצריך כל הון דעלמא, הכוונה שצריך את כל ההקדמות שבעולם כדי להבין את השכל. כדי להבין את השכל של החלל הפנוי, אתה לפני כן צריך שיהיה לך את כל השכל שבעולם. אני אחדד, אתה לא צריך את כל הידע שבעולם, ידע זה לא שכל, אתה צריך את כל השכל, אתה צריך את כל העומק ההבנה. בן אדם צריך אפילו דבר אחד, לחקור אותו לעומקו. אם בן אדם ייקח נגיד את היד הזו, מה זה יד, יחקור את זה לעומקו, בסופו של דבר הוא יראה את אלוהים במו עיניו, כן? זה העניין. עיניו זה בשכל, יראה את אלוהים, זה לא כוונה יראה את אלוהים, לא פיזי. זה הרבה יותר טוב מפיזי, כן? זה הרבה יותר טוב מפיזי. אתה פשוט תגלה שאתה עצמך אלוהים, אתה תדע
את האמת על עצמך. אם תחקור מה זה יד, בסופו של דבר אתה תדע מי אתה. כי אתה והיד מתאר...